ולוגמס יום 13. רגע, צילמתי? אה, אוקיי. היוש, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אין לי כוח לחפוף את השיער, גם לא כדאי לחפוף הרבה את השיער, רצוי כמה שפחות. מה שכן, השיער שלי סופר שומני. אני משתמשת בשמפו יבש, זה של בטיסט. הוא נחמד מאוד. מה שכן, הוא קצת משאיר סימנים לבנים כאלה, זה נראה כאילו יש לי שיער לבן. ישנתי היום עד מאוחר, קמתי בשמונה. כאילו, וואו, מי זאת? בשבילי זה באמת כאילו מאוחר, אני לא יודעת מה איתכם. באיזה שעה אתם קמים בבוקר? פעם כשהייתי ממש כאילו ילדה, הייתי חופשי, קמה באיזה 9, 10, 12 במקרה הגרוע. היום אני קמה בסביבות כזה 5:30 עד 7:30. זה ממש תלוי מה אני צריכה להספיק ולעשות. ובכל תקופת ולוגמס קמתי ממש מוקדם כדי לערוך לכם בבוקר את הוולוגים. זה נראה כאילו שמתי קמח על השיער. קמתי בכוחות מחודשים, אני מרגישה אנרגטית ברמות ומאוד ערנית לעומת הוולוג הקודם. מי שראה את הוולוג הקודם יודע. כן, השלמתי שעות שינה וזהו. טוב, אז עכשיו השעה 1:42. כפרה עליו. אין, אני והכלבים זה אהבה בלב. אני כל רגע יצא מהבית. האמת שאני לא הולכת להתאפר באזור הגבות והעיניים, כי אני הולכת עכשיו לעשות משהו שמלא זמן רציתי לעשות. תמיד ראיתי בנות אחרות עושות את זה, אמרתי וואו, זה מהמם, כאילו בא לי גם. אני יודעת שזה לא הקאפ אופטי של כל אחד, לא כולם יאהבו את המראה הזה, אבל אני אישית כאילו מאוד מתחברת לזה. תמיד כשאני מסדרת את הגבות שלי, או שאני כאילו מסרקת אותן עם ג'ל גבות, אז אני ממש אוהבת לסרק אותן למעלה. אני פשוט אוהבת את המראה החתולי הזה, וגם הרבה פעמים עושים ככה לדוגמניות. מלא זמן שאני רוצה לעשות הרמת גבות, אם לא צריך להזריק לי איזה משהו או דברים כאלה, היא בעצם תבריש לי את הגבות ותמרח עליהן חומר כזה שאמור להחזיק לאיזה חודש. אז אני מקווה שזה יהיה יפה עליי. זה האינסטגרם שלה, AM-1. פשוט העבודות שלה נראו כל כך מקצועיות. תראו את הגבות, זה נראה כל כך טוב. גם זה מהמם. מצאתי את עצמי מחפשת באינסטגרם גבות של בנות. זה מושלם. אם יש משהו שאני מאוד אוהבת בפנים, זה את הגבות. גבות זה משהו שממש מעצב לך את כל הפנים. וואי, סורי, אמרתי את המילה גבות אולי 50,000 פעם בכל הוולוג הזה. אז אני הולכת אליה לעשות הרמת גבות וגם הרמת ריסים. הרמת ריסים עשיתי כבר פעם אחת בחיים וממש אהבתי. זה גם חומר שמחזיק להרבה זמן בריסים. זה נותן מראה מאוד טבעי כזה וככה לא צריך למרוח מסקרה. בוא לא נשכח את השימי המפורסם שלנו. שימי! אז ככה הריסים שלי והגבות שלי לפני הרמה. כמו שאתם רואים, הריסים מאוד נפולות, נפולים, כי ריסים זה זכר. מלא פעמים קורה לי שאני מתבלבלת ואומרת ריסים גדולות. חברים, אם לא ידעתם, ריסים זה נקב... זה זכר, ריסים גדולים. אני מתה על שילוב של סגול וורוד ביחד, ואני חולה על הפטריק החמוד הזה שצוחק, למרות שבוב ספוג הרבה יותר טוב. מי אתם יותר מעדיפים, בוב ספוג או פטריק? כשאתה גדל אתה מבין שסקווידוויד הוא הדיבור. יאללה, בוא נצא לדרך. וואי, חם היום. סתם התלבשתי חורפי. זה כזה טיפוסי לי להקדים למקומות. אני כבר... היי. מישהו עבר עכשיו וממש באה בי. מחזיקה את המצלמה. אז ככה כזה הוא הולך, פתאום הוא מסתכל ככה. אז אני אומרת לו היי. רק שלא יחשוב שהתחלתי איתו. ברור שזה מוזר לראות אותי מצלמת את עצמי עם מצלמה כזאת ענקית. אני עם המצלמה הגדולה שלי, ככה זה נראה, הנה. אפשר להסתכל כזה בצורה כזה, אתה יודע, להגניב מבט מה היא עושה, אבל לא צריך כזה
זה יותר מדי שקוף. בזמן הזה אני אגיב על התגובות שהגבתם בוולוג החדש שעלה עכשיו. אני אקרא ואעשה לכם לבבות. אגב, לגבי פינת הוולוגמס, זה הסרטון שהיה בפתיח הקודם, זה טעימת חטיפים רוסים וסינים עם כל האחיות שלי, שנראה לי שזה הסרטון הראשון ואולי גם היחיד שכל האחיות שלי בסרטון אחד. יש היום וולוגים שרואים את כולנו ביחד, אבל זה ממש סרטון שכולנו ישבנו ופעם ראשונה ראיתם אותנו כאחיות מצוב. אימאלה, הסרטון הזה עוד שנייה על מיליון צפיות, אני רק עכשיו שמה לב לזה. ומי שצדקה הפעם קוראים לה מעיין מרים הנוליק. אז אני הגעתי למקום, טן טרן. אני לא אראה את אלינה כי היא מתביישת, אבל היא מהממת, סתם שתדעו. הנה, אופה, כבר לא מתביישת. וואי, אני רואה שיש לך כאן תעודות. של מה זה נגיד? אני יש לך פה של עיצוב גבות, של הרמת גבות, יש לך גם הלחמה, אבל הלחמה בינתיים אני לא עושה, והרמה. אה, יפה, יפה. להכניס את כל השיער? כן, עדיף. אם משהו שורף, כואב, דברים כאלה, אל תעשי, שום דבר לא אמור לשרוף. זה לא שורף בכלל. אה, הגבות שלך ממש יפות. תודה. The seven times woke up again, seeing the light shine through at the other end. And I pray once more to you to guide me through this distorted view. And now climb till I reach the mountain top, scratching the surface top. But I still won't give up. No, I won't give up. וואו, מטורף. כן? אימא לי, כן. הכבוד עכשיו אני אעצב לך, זה עכשיו כזה. וואי, זה מהמם. תודה. תקשיבי, אימא לי. יואו, אני מאוהבת. הוא ממש אוהבת, ברמות. הכל אוהבת? יואו, כן, כן. יואו, הגבות שלי בחיים לא נראו ככה יפה, באמת. אז בואי אני אראה אותך קודם איך מסרקים. אוקיי. אני כאילו ככה אני מסרק אותם, אני מרימה את כולן, כל השכבות שיש. ועד לעשות קו ישר כזה. כן, ואז פשוט עושה ככה. מושלם. ואז את רואה, הן לבד מסתדרות. אני גם ממליצה, אם יש לך אפילו איזשהו ג'ל הגבות עדין, של אסנס אפילו, אז זה בשבע שקל. כן. מסדר לך את הכל. מושלם. יואו. אני מרגישה עכשיו כמו נטע אלחמיסטר, רק לא באמת. יש לי ממש קצת סוללה, אני עכשיו חוזרת הביתה ונדבר. אוקיי, חזרתי הביתה, עכשיו יש על זה שמן, אני צריכה להשאיר את זה עד מחר, בבוקר כזה, ואז להוריד, וזה יראה יותר כזה טבעי ופחות כזה מבריק. אני פשוט ממש אוהבת איך שאני נראית עכשיו בפנים, כי לפני כן לא כזה אהבתי את הגבות שלי. זהו, אני הולכת לדגמל לגבות, חברים, סתם. אני גם לא ידעתי שיש לי גבות כאלה אבות. בגלל שהיא הרימה לי את השערות של הגבות למעלה, אז עכשיו אני רואה כמה באמת שיער יש לי. אני ממש אוהבת בכללי גבות אבות וארוכות. וואי, הגבות שאני הכי אוהבת של אניה בוקשטיין, אימאלה, היא בורחה. אומייגאד, אפשר לראות כמה שהעין שלי ירוקה בתאורה הזאת. אז השעה כבר 7:22. למה אני עייפה בשעה 7? אין, אני אומרת לכם, כשאתם מגיעים לגיל 27, אתם זהו, התבגרתם, אתם מתחילים להיות עייפים בשעות מוקדמות, אתם קמים מוקדם בבוקר, אתם... סתם, אני לא יודעת אם זה ככה אצל כולם, אבל אני שם לב שככל שאני מתבגרת, אני נהיית יותר עייפה. נהיית כאילו יותר כזה סבתא. בקושי יוצאת בסופאשים. אני חשבתי שאני אהיה ככה לנצח. חיית לילה, ולא, אף פעם לא הייתי חיית לילה. קיצר, להתבגר זה כיף, לא באמת. בכל גיל יש חסרונות ויתרונות. יעניין אתכם לשמוע אותי מדברת על מה עושים אחרי השחרור מהצבא, כאילו איך זה להיות בת 27, מבוגרת, לא באמת מבוגרת, בואו, 27 זה נורא צעיר, כמו בסרטים שהבנות כזה יושבות ככה, והרגליים שלהן כזה ככה. אומייגאד, ראית שריצ'רד הגיע לתיכון? לא יודעת אם שמתם לב, אבל בוולוג הזה אין בכלל אוכל. אז עשיתי את החישוב ו...
מחר בעצם הוולוג הזה עולה. זאת אומרת, ביום שאתם רואים את הוולוג הזה, יש את צום 10 בטבת, שהוא בעצם לזכר חורבן בית המקדש. אז אני אהיה כנה איתכם, אני אישית צמה רק ביום כיפור, אבל אני יודעת שהרבה מכם כן צמים את הצום הזה, ובא לי לכבד, ולא בא לי לגרות אתכם או משהו כזה. אני כן יודעת שמותר לכם לעשות דברים אחרים, למשל לראות את הוולוג הזה, ואני מקווה שאתם נהנים מהוולוג הזה. אם כן, מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו דובי. אני וניקיטה ממש עוד שנייה הולכים לעשות קניות בסופר. אני לא אראה לכם את הקטע הזה, כי אני באמת לא רוצה חלילה שמישהו ייפגע ממני. זה הדבר האחרון שאני ארצה. עכשיו, אני לא מושלמת. היו לי פעמים שבטעות העליתי סטורי של משהו קטן לנשנוש, בצום שהוא לא יום כיפור. וכאילו, ואז אמרו לי, ואני כזה, אומייגאד, סליחה, מתנצלת. זה לא היה בכוונה. תוכן של סופר לא יהיה לנו היום. רגע, ניקיטה דופק בדלת. ניקיטה שחמור. פתאום זה לא ניקיטה, לא בדקתי אפילו. חבל שאת לא עונה ככה כשאני מתקשר. אופסי, הייתי על השטק. אז אנחנו עכשיו הולכים לסופר. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביוש.